מה אתה מעבר? רגע, הוא פה מנתיבות. וידבר אדוני את משה לאמור. שלח לך אנשים, וידעו את ארץ כנען. פתעתי רדיו כל אחד איזה 4 שעות, כל רב רק על הנושא הזה. שלח. אין נושא אחר בעבר. עכשיו 4 שעות שמעת? 4 שעות רדיו כל אחד, כל פעמי איזה 6 רבנים, כל רב דיבר על הנושא הזה. שמוע עוד המלטות. עכשיו שמע 10 דקות, תגיד לי, שמעת את זה ב4 שעות האלה. אין לי שוב רב. מה רעשת? כן, משהו להעביר. אני אשתות. אני אשתות. שלח לך אנשים, ויתורו את ארץ כנען אשר אני נותן לבני ישראל, איש אחד, איש אחד לבתי אבותיו תשלחו, כל נשיא בהם. יש כאן כמה דיקוקים. נעמוד עליהם. שלח לך אנשים. שלח, היה צריך לומר, שלח אנשים ויתורו את ארץ כנען. מה זה שלח לך? רש"י בפרשת לך לך אומר, לך לך מארצך. מה זה לך? היה מספיק שהקדוש ברוך הוא יאמר לאברהם, לך מארצך. למה לך? אומר רש"י, להנאתך, לטובתך. אתה תלך לארץ כנען, שם אני אתן לך ילד, שם תהיה עשיר, כמו שכתוב אברהם, כבד מאוד במקנה, שם יהיה לך הרבה דברים טובים. שלח לך, להנאתך. משה רבנו נגזר עליו שהוא לא ייכנס לארץ ישראל. אם משה לא היה שולח את המרגלים, הם לא היו מדברים לשון הרע על הארץ, לא היו מוסיפים להם 40 שנה במדבר, אז מיד הם היו נכנסים לארץ ישראל. משה רבנו מיד היה צריך להיפטר מן העולם. מיד, אחרי המעשה שם של מרים, היה משה צריך להיפטר מן העולם, אין. הגענו לארץ ישראל, על הגבול, צריכים להיכנס, והקדוש ברוך הוא גזר על משה שהוא לא נכנס, זהו, משה קורטו שלו, ונחתו כבוד. אמר לו הקדוש ברוך הוא למשה, שלח לך אנשים, יש כאן משהו לטובתך. ירמיה, יש כאן משהו לטובתך. אתה תשלח אנשים, הם ידברו לשון הרע. הם ידברו לשון הרע על ארץ ישראל, כמה ימים הם ריגלו את הארץ? 40 יום. אנחנו ניתן להם על כל יום, ניתן לו שנה. שנה, יום לשנה, יום לשנה. בסך הכל, 40 שנה. הנה, שקיבל עוד 40 שנה לחיות. אז אמר לו הקדוש ברוך הוא, שלח לך, להנאתך. אתה, בסופו של דבר, אתה תהנה מזה. אם לא, היו צריכים להוריד לו 40 שנה מהחיים. על כל יום שהם ריגלו את הארץ, אז הקדוש ברוך הוא גזר עליהם שנה. שנה במדבר. אז 40 יום, 40 שנה. היה איזה אדם אחד. היה איזה אדם אחד שאמר לחתן שלו, הוא מסכם איתו ש 10 שנים אחרי החתונה, אז הוא אוכל אצל חמים. זה נקרא קסט אצל האשכנזים. עליי, קסט. כאילו 10 שנים אחרי החתונה, 10 שנים, מזונות עליי, על האבא של הכלה. טוב. 10 שנים אחרי השבע ברכות. הסתיים השבע ברכות, יום אחד, יום שני, יום שלישי, עברו 10 ימים, אומר לו האבא של הכלה, זהו. אמר לו, מה קרה? אמר לו, יום לשנה, יום לשנה. כתוב בתורה שעל כל יום של המרגלים, אז הקדוש ברוך הוא נתן להם שנה. אז יום אחד בשנה, חשוב שנה. עברו 10 ימים, שווה כנראה 10 שנים. זהו, ממחר אני לא מפרנס אותך. יום למחרת, החתן שולח את הכלה, אומר לה, לכי לאבא שלך, תשארי שם, אל תחזרי יותר לפה. מה קרה? אבא שלך יבוא, אני אסביר לו. חוזר אבא שלו, אבא שלה, אומר לו, מה קרה? אומר לו, במשנה כתוב שאם אדם מתחתן עם אישה, שהה איתה 10 שנים ולא ילדה, מגרש אותה. אם אתה אומר 10 ימים כמו 10 שנים, או, מה? זה לא חד סטרי. למה לך לא לא תשנה? יום לשנה. טוב, כתוב בהמשך, הקדוש ברוך הוא אומר, איש אחד לבתי אבותיו תשלחו, כל נשיא בהם. הפסוק כאן כופל. איש אחד,
למתי המתן תשלחו, אחר כך הוא חוזר עוד הפעם ואומר, כל נשיא בהם. של מה התורה חוזרת וכופלת? תגיד מההתחלה, ומוסר לך אנשים אשר אני נותן לבני ישראל, כל נשיא בהם. או אתה רוצה להגיד שעל כל שבט תשלח נשיא, אז תגיד, איש אחד למתי אבותיו תשלחו. עוזר ואומר, איש אחד למתי אבותיו תשלחו, עוד הפעם, כל נשיא בהם. מה הכפילות הזאת? כתוב בהמשך הקדוש, שמשה רבנו, כשהוא שמע את הציווי לשלוח מרגלים, אז הוא חשש. יש שני שבטים פה שמסוכן לשלוח מהם מרגלים. עלול להיות שהם ידברו לשון הרע. מי? יוסף. משבט יוסף יש חשש שידברו לשון הרע, כי אצל יוסף מצאנו ויבא יוסף את דיבתם רעה אל אביהם. יוסף אבינו דיבר לשון הרע לפי מה שהתורה מספרת. אז לכן היה חשש לא לשלוח את יוסף. לבתי יוסף לבתי מנשה. והדבר השני, השבט השני, היה חשש לא לשלוח את שבט יהודה. למה? בגלל שמי שהביא את הקטונת של יוסף ואמר ליעקב, הקרנה הקטונת בנך היא לא, זה היה יהודה. וזה שקר, הקרנה הקטונת בנך, זה הקטונת של יוסף. אתה יודע שזה לשחוט שעיר עזים, שחטתם, טבלתם את הקטונת בדם. אז הוא דיבר כביכול, דיבר שקר. ועבירה גוררת עבירה, משה רבנו פחד לא לשלוח משבט יהודה ומשבט יוסף. אמר לו הקדוש ברוך הוא, כל נשיא בהם, כל מי שהוא נשיא, יש נשיא שבט יהודה? שלח אותו. יש נשיא שבט יוסף? שלח אותו. כל נשיא בהם. ועד רבה, דווקא מאותם אלה השבטים שאתה מפחד, מהם תראה שהם יתקנו את הלשון הרע. איש אחד, איש אחד. מכל השבטים האלו, מכל המרגלים, נשארו רק שניים. איש אחד, איש אחד. יהושע בן נון וכלב בן יפונה. יהושע בן נון וכלב בן יפונה, הם תקנו את הלשון הרע, מה שיוסף ויהודה עשו. הראו בשביל זה, כלב בן יפונה כתוב, ויבוא עד חברון. הלך להשתתח על קברי האבות. כשיהודה הביא את הקטונת ליעקב אבינו, איפה יעקב אבינו היה? כתוב, הישלחהו מעמק חברון. יעקב אבינו היה בחברון, כשהוא קיבל את הקטונת. כשיהודה בא ואמר ליעקב, הקרנה הקטונת בנך היא אם לא, זה היה בחברון. כלב בן יפונה תיקן את מה שיהודה אז עשה, והלך להשתתח על קברי האבות בשביל לא להיקשל בעצה הזאת של המרגלים, בשביל לא להיקשל בלשון הרע שלהם. ראו דבר פלא. כתוב, ויקרא משה להושע בן נון יהושע. אומר רש"י, התפלל עליו, אמר לו, יא יושיעך מעצת המרגלים. מה הלשון הזה? יא יושיעך מעצת המרגלים. היה אומר לו, השם יציל אותך מעצת המרגלים. ולמה זה מעצת המרגלים? למה לא תגיד, מחטא המרגלים? מה היה פה? כתוב, שכשהמרגלים באו, וילכו ויבואו, אז הם אומרים, אפס כי עז העם היושב בארץ. עמלק יושב בארץ הנגב. מה קרה? למה הם אומרים את עמלק? עמלק יושב בארץ הנגב. למה הם הזכירו קודם את עמלק? אומר רש"י, לפי שנכוו בעמלק כבר, אז הם הזכירו אותו המרגלים. זה כמו שאיזה ילד אחד נכנס לאיזה חצר. נכנס לחצר, בא כלב נשך אותו. אתה רוצה שהילד לא ייכנס עוד פעם לחצר? ולא תיזהר? הכלב ינשוך אותך, אם תיכנס הכלב ינשוך אותך. אז הילד זוכר, הכלב הזה, אני נזכר. אני נזהר, אני לא אכנס עוד הפעם. המרגלים, הם, כשהם חזרו, הם רצו להגיד לעם ישראל, לא רוצים להיכנס. מה נעשה? איך נדליק אותם? מה, איך נדליק את הפתיל? תזכיר להם עמלק. רק תזכיר להם עמלק, כבר הם יזכרו, ויבוא עמלק, וידח עם ישראל ברפידים. יש לנו סיוטים מהעמלק הזה. רק תזכיר להם עמלק. אז בשביל זה, כשהמרגלים באו, ישר אומרים, עמלק יושב בארץ הנגב. זה הדליק אותם. מיד כל העדה רוצים לרגום את יהושע ואת כלב. אבל באמת, תראו במלחמת עמלק, בפרשת בשלח, כשיבוא עמלק וילחם עם ישראל ברפידים. ויאמר משה ליהושע, בחר לנו האנשים, וצא יילחם בעמלק. משה אומר ליהושע, זה יהושע הזה, אומר לו, תבחר אנשים, צא להילחם בעמלק, מחר אנוכי ניצב על ראש הגבעה ומטה האלוהים בידי. ואז הם הולכו להילחם בעמלק.
ויאמר השם אל משה, כתוב זאת זיכרון בספר ושים באוזני יהושע. מה תגיד לו? כי מחו אמחה את זכר עמלק. אני אמחק את עמלק. זה דבר אחד. כשיש לכם מלחמה עם עמלק, תדע לך. אני מוחק אותו. ודבר שני, ויאמר כי יד השם, ויאמר כי יד על כס יה, מלחמה להשם בעמלק מדור דור. אומר לו הקדוש ברוך הוא למשה, תדע לך, עמלק נלחם איתי, ואני אלחם, אני אשבור אותו. שתי דברים, עמלק נלחם איתי, וכשיש מלחמה, אני אמחק אותו, כי מחר אמחה את זכר עמלק. ואיך התורה אמרה? כי יד על כס יה. חסר א', לא? כי יד חסר יה, כי יד על כס יה, מלחמה להשם בעמלק. אז יש לנו כאן, רק שנייה, כי יד על כס יה, מלחמה להשם בעמלק, יש כאן יוד כ. אמר לו משה, יא, יושיעך מעצת המרגלים. אתה זוכר את הפסוק, כי יד על כס יה, ששם הקדוש ברוך הוא אמר לי, תכתוב ותשים באוזני יהושע, ושם הקדוש ברוך הוא אמר שהוא יילחם בעמלק, זה יושיע אותך מעצת המרגלים. המרגלים יגידו, בואו נגיד להם עמלק. אתם מבלבלים את המוח, איזה עמלק ואיזה בטיח. הקדוש ברוך הוא ילחם בעמלק, השם ילחם לכם, אתם תחר ישוב. שם כתוב, כי יד על כס יד. אז בכס חסר א', מהכיסא, בשביל שיהיה כיסא שלם, כתוב אין השם שלם ואין הכיסא שלם. השם זה יוד כ' ו' כ'. וכתוב כי יד על כס יד. חסר אותיות ו' ואותיות ה' ואות א'. לכן אנחנו אומרים, הוא קיים ושמו קיים וכיסאו נכון ומלכותו. הוא זה אותיות ה' ו' וא'. אם הוא קיים, אם יש ה' ו' וא', אז הוא שמו קיים, יש שמו, זה י' כ' ו' כ', וגם כיסאו נכון, הכיסא גם כן, הכיסא יהיה שלם. עכשיו זה רק כס, אין השם שלם ואין הכיסא שלם, חסר א' פה וה' ו' פה, אבל הוא קיים, אז הוא שמו קיים וכיסאו נכון. נראה עוד משהו קטן, כתוב שכשמשה רבנו שלח, אז הוא אומר להם, וראיתם את הארץ מה היא, ואת העם היושב עליה. אחר כך כתוב, ומה הארץ אשר הוא יושב בה? הטובה היא, אם רעה. למה הוא שואל אותם, ומה הארץ אשר הוא יושב בה? עוד הפעם, חוזר, אשר הוא יושב בה. זה בטח, מדברים פה על העם. מספיק לומר, ומה הארץ? הטובה היא. גם אם אני אומר לך, לך תראה את הארץ. הטובה היא? מה אתה צריך להגיד עם רעה? אם אני אומר לך הטובה היא בסימן שאלה, תבין לבד שטובה או רעה? גם בלי, גם בלי. מה גם בלי? לא זה ולא זה. ומה הארץ? מה אתה מבין ומה הארץ? מה מצבה? למה? יש כאן כמה שאלות על ומה הארץ. יש כאן כמה שאלות על ומה הארץ. ומה הארץ אשר הוא יושב בה? ומה הארץ השמנה היא עם רזה? אבל פה נתמקד, על מה הארץ אשר הוא יושב בה? הטובה היא עם רעה. למה צריך לומר אשר הוא יושב בה? וגם, הכפילות, הטובה היא עם רעה, מספיק לומר, הטובה היא. אלא, אומרים ככה. כתוב, אחרי שאלישע, אליהו הנביא עלה בסערה השמיים, נפרד מאלישע. אלישע הגיע ליריחו. כתוב שם שבאו אנשים יצאו מיריחו ואמרו לאלישע, הננה העיר, שם כתוב, הננה מושב העיר טוב, כאשר אדוני רואה, אבל המים רעים והארץ משקלת. מושב העיר טוב, הארץ פה מצוינת, העיר פה יריחו מעולה, אבל המים רעים והארץ משקלת, כאילו הארץ אוכלת יושביה. אז שואל את הגמרא במסכת סוטה, אם אתה אומר מושב העיר טוב, אז איך אתה אומר אחר כך? המים רעים והארץ משקלת. אם הארץ משקלת, אז מושב העיר הוא לא טוב. זה סותר, התחלה לסוף. אומרת הגמרא, חן המקום על יושביו. יש פעמים שאדם יושב באיזה מקום, באמת המקום טוב, מקום מעולה, הכל מצוין שם. יש פעמים, המקום עצמו לא כל כך טוב. רק מה, אז למה הם אמרו מושב העיר טוב? חן המקום על יושביו.
בן אדם שהוא מתרגל לאיזה מקום, גם אם זה יהיה מקום הכי גרוע, בשבילו זה גן עדן. הוא רגיל פה, זהו, אל תוציא אותי מפה. חן המקום על יושביו. אומר להם משה רבנו, כשאתם תלכו לראות, תבדקו, ומה הארץ אשר הוא יושב בה? אתם תראו שהאנשים שם יושבים בה. תבדקו למה הם יושבים שם. הטובה היא, אם באמת הארץ טובה, בשביל זה הם יושבים בה? או שמה שהם יושבים בה, באמת הארץ רעה. אז למה הם יושבים? כי חן המקום על יושביו. כמו שביריחו האנשים ישבו, אפילו שהמים היו מרים ומלוחים, לא היה להם מקום, הם אומרים, הנה מושב העיר טוב. כי חן המקום על יושביו. זה הכפילות לשון. בשביל זה אמר להם, תבדקו, הטובה היא עם רעה. אחר כך אמר להם, מה הארץ, השמנה היא עם רזה. אומר רבי חיים אבו אל-עפיה, נסיים בזה, אומר, הגמרא אומרת במסכת מנחות, הם, למי שהיה שדה של חיטים, היה זורע, חצי שדה זורע, ואת החצי השני משאיר אותה ככה, כמו שהיא, לא נותן לה זריעה. שנה הבאה, הופך, מקום שהוא זרע שנה שעברה, נותן לו לנוח. המקום השני, זורע שם. ככה, החיטים היו שמנות. אתה נותן לאדמה לנוח, שנה זורע, שנה נותן לה לנוח. שנה, אבל אתה לא מפסיד לגמרי, כי אתה זורע בחצי, וכן על זה הדרך. אומר להם משה רבנו, לכו תבדקו את הארץ, ומה הארץ? השמנה היא? אתה רואה שהפירות שמנים? תבדוק אם לא בחצי השני עם רזה. נותנים לה רזון חצי שנה אחת רזון, שנה אחת שמנה. אם לא עשו ככה את החלוקה הזאת, ובשביל זה היא נותנת להם פירות שמנים. אבל אם באמת נותנת כמו שצריך, שכל האדמה היא שמנה, או שעושים ככה לחצאים. זה מה שהמרגלים הלכו ועשו, אבל לצערנו הרב, באו וחזרו ובכו, ותישא כל העדה את כולם, אמר להם הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בחייה של פינם, אני אקרא לכם בחייה לדורות, זה תשעה באב, אנחנו בוכים כל שנה. מקופל בזה כל הצרות, אנחנו בוכים כל שנה בגלל הלשון הרע שלהם. בשביל זה הגמרא אומרת, מה אומנותו של אדם בעולם הזה יעשה עצמו כאילם. האומנם אלם, צדק תדברו. מה אומנות של האדם, שאדם צריך לעשות את עצמו, עשה עצמו כאילם. זה אומנות, זה להיות אומן. אנחנו חושבים שזה בן אדם פשוט, שזה צריך להיות כזה פשוט. אתן לכם דוגמה קטנה. כשלבן רדף אחרי יעקב, לבן הארמי, יעקב ברח. על מי יגיד לו כי בורח הוא? לא אגיד לו, ברח. לבן רודף אחריו. דרך שלושת ימים, משיג אותו. בא הקדוש ברוך הוא ללבן בחלום, הוא ישמר לך, מדבר עם יעקב מטוב ועד רע, תיזהר לך. לבן, למחרת, וישכם לבן בבוקר, רץ מיד, השיג את יעקב. תראו את הטיפש הזה, מה הוא אומר ליעקב. הוא אומר ליעקב, יש לי על ידי לעשות עמכם רע. משהו שאני לא יכול? יש לי על ידי. אבל אלוהי אביכם אמש נגלה אליי, והוא אמר לי, ישמר לך, מדבר עם יעקב מטוב ועד רע. כי לפה השכל שלך ברח. אתה אומר, יש לי אל ידי לעשות עמכם רע. אז מה אתה מגלה שהקדוש ברוך הוא אמר לו לעשות רע? אם אתה מגלה שהקדוש ברוך הוא אמר לו לעשות רע, אז זאת אומרת שאתה לא יכול לעשות רע. אז מה אתה מאיים על יעקב? אני יכול לעשות לך רע, אתה לא יכול לעשות כלום. לא, לא רק זה, הוא אמר לו לא לדבר בכלל. מה הוא מדבר בכלל? סימן שבשביל שהאדם ישתוק ויעשה את עצמו כאילם, זה אומנות. צריך להיות חכם גדול. לבן לא היה כזה אומן, אז הוא מתפט וקשקש והוציא את הסוד הזה, הוציא אותו החוצה. אז זה אומנותו של אדם. אם המרגלים היו אומנים, אז עם כל מה שהם היו רואים, היו שותקים, מחכים, היו נכנסים, הקדוש ברוך הוא מפיל ככה חללים חללים. כולם. אבל לא זכינו. לא זכינו. אבל זה אומנותו. המוסר השכל לנו, לדעת שאומנותו של אדם בעולם, יעשה עצמו כאילם. לא שומע ולא כלום. כשיהושע שלח מרגלים, כתוב ישלח שיניים מרגלים חרש לאמור. ככה הם גם כמו חרשים, חרש אילם, לא שומע, לא מדבר, כלום. לא שומע, אני הולך, חוזר, יהושע, מה שתגיד, קדוש, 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 וזהו. וככה באמת ניצחו. זה האומנות. מה יעקב, מה יעקב, מסכן, חטא שקיבל חנוכה?
יעקב.